إلى الملف السياسي فللأسبوع الثامن على التوالي يحشد معارضو خطة التغييرات في جهاز القضاء التي أطلقها وزير القضاء ياريف ليفين يحشدون لمظاهرات تنطلق مساء السبت القريب بحيث من المتوقع أن يشارك بها عشرات الألاف بالذات بالذات في مدينة تل أبيب ويأمل القائمون على هذه الاحتجاجات أن تكون أعداد المشاركين هذا الأسبوع كبيرة بشكل لافت وذلك نظرا لقيام الائتلاف الحكومي برئاسة بنيامين نتنياهو بتمرير بنود من الخطة في القراءة التمهيدية إلى جانب تمرير عدد من القوانين المثيرة للجدل مثل قانون درع رقم 2 بالقراءة التمهيدية أيضا وإزاء هذا المشهد لا يزال يطرح السؤال عن مشاركة المواطنين العرب في هذه التظاهرات وسط غياب واضح للمشاركة العربية فيها للحديث عن كل هذه المواضيع تنضم إلينا في الاستوديو في بث حي ومباشر السفيرة السابقة لإسرائيل في باريس الوزيرة وزيرة الصحة السابقة يعيل جيرمان بروخاها بقى البان أهلا وسهلا أهلا وسهلا يعيل جيرمان أت خزرت من باريس لو مزمان نخان لما عزفت تتفكيد لما اتبترت كانت ماشي התפטרתי, הגשתי מכתב התפטרות. כי אני קיבלתי את התפקיד כתפקיד אמון. כן. מיאיר לפיד כשהוא היה ראש ממשלה. כן. בתקופות הטובות שלנו. <laughs> אבל <laughs> את שגרירה ו... בפריז בשם מדינת ישראל, שגרירה של מדינת ישראל, לא שגרירה של ראש הממשלה, נכון? אבל אני שגרירה של ממשלת ישראל. מה זה מדינת ישראל? איך אני מייצגת את המדינה? <laughs> קוראים לי לאליזה, <laughs> לארמון אליזה. כן. ומבקשים ממני שאני אסביר למה הממשלה קיבלה החלטה כזו או אחרת. כשזה היה בזמנו של יאיר לפיד, אני האמנתי במה שהוא עשה, האמנתי בערכים של הממשלה, כן. והסברתי כל מה שעשינו, אפילו אם חשבו שזה רע, היו לי הסברים בלב שלם. בראשותו של נתניהו, וכמו שאנחנו רואים עכשיו את כל מה שקורה, אני לא הייתי מסוגלת להסביר את זה. זאת אומרת, הייתי uh -huh. עושה שקר בנפשי. ולא רציתי לעשות שקר בנפשי. אז אמרתי, אני חייבת להגיש את ההתפטרות שלי, לחזור הביתה ולהילחם פה על הדמוקרטיה. איך הייתה התקופה הזאת? היה פחות משנה, איך הייתה התקופה הזאת פיבלית? חלום. <ביבליז>? חלום. תסבירי. גן, גן עדן. הכל. הייתה לי דירה מקסימה. האנשים שמסביבי היו אנשים מקסימים. אני אהבתי את כולם. החל משתי אנשים שעבדו אצלי במשק בית, mm -hmm. דרך השוטרים הצרפתים ששמרו על ה-24 שעות, ממש אהבתי אותם, דרך כל מי שעבד בשגרירות. האנשים שעבדו בשגרירות הם אנשים נפלאים. הייתה לי תקופה מעניינת, מלאת okay. עניין, וגם כאשר גמרתי את העבודה, אז בערב הייתי יוצאת לאירועים ולתרבות, mm -hmm. ואני בעצמי עשיתי קונצרטים בבית שלי. היה לי שם פסנתר כנף, וכל חודש הייתי מביאה אמנים ד... ישראלים. דיברו הרבה על הביקור של נתניהו לפני כמה, בתקופה האחרונה לפריס. מה קרה? את הוזמנת? לא הוזמנת? תסביר לנו, מה קרה מאחורי הקלעים? סיפור מאוד מאוד פשוט, שעבר דרך תעמולת הרעל שמה של נתניהו. הסיפור <מת> הוא פשוט. כשאני שמעתי שנתניהו עומד להגיע כן. עם משלחת. אמרתי לאנשי המשלחת, תראו, אני יודעת שזה אירוע עדין, כי כד... דעותיי יודעים, אני לא מסכימה איתו, וזה לא נעים. אז אם הוא לא רוצה שאני אהיה נוכחת באיזשהו מקום בפגישות שלו, שיגיד לי, אין לי בעיה, אני לא אגיע. אפילו ו... שאני שגירה. ומה קרה? ואז למחרת, אחרי שאמרתי את זה, הסבירו לי שלא רוצים אותי בכלל. <laughs> גם לא, לא בקבלת הבנים? לכלום. במיוחד שאני לא אעז להגיע לשטיח האדום בנמל התעופה. אמרו לי את זה במפורש. אז לא הגעתי. נעלבת? לא. בכלל? לא. בכל זאת אמרו לך לא להגיע. לא, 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 לא שחאדה, לא נעלבתי בכלל. הבנתי שזה מצב מאוד מיוחד, וכמו שאתה אמרת קודם, אני עדיין הייתי שגרירה של מדינת ישראל. ואני רוצה לומר לך שרציתי שהאירוע הזה יעבור בשלום. זה היה באינטרס שלי, שהאירוע יעבור טוב. אני לא מסכימה איתו, ואני לא רוצה לייצג אותו. דיברו הרבה על הפגישה באליזה, ואמרו שהוא שמע דברים, ראש הממשלה נתניהו שמע שהם חרדים למה שקורה כאן. מה את שמעת? אני לא שמעתי את זה, זה מאוד מעניין. אני יום לפני זה נפגשתי עם אחד היועצים הקרובים ביותר של מקרון, no. ואני דיברתי איתו והסברתי לו על הדברים הנוראים שקורים פה במדינת ישראל, ושאלתי אותו למה הם לא מתערבים, והוא אמר לי, אנחנו לא נתערב בענייניה הפנימיים של מדינת ידידות... ומה השתנה ידיד למחרת? דודות. כנראה שבכל זאת הם הבינו שזה לא פשוט, אולי הם קראו יותר. בהתחלה אתה שומע, רוצים להעביר חוקים, חוק התגברות, יש אנשים שזה נשמע להם סינית, לא מבינים, לא נכנסים לעומק העניין ולמשמעות ולתוצאות כן. שיהיו. אני חושבת שמישהו ישב, כנראה מישהו שמבין עניין, ישב עם הנשיא מקרון, הסביר לו אה. את ההשלכות החמורות ביותר של החוקים, אם הם יעברו. ואז הוא אמר מה שהוא אמר. עכשיו, לפני שנדבר על מה שקורה ברחובות ועל חוק ההתגברות וחוק דירה 2 וכו', אני רוצה לשאול אותך, מה לגבי הסוגיה הפלסטינית? את רואה מה שקורה בשטח, מה שקרה אתמול בשכם? איך פותרים את הסכסוך הזה? אתה תתפלא, אני לא שומעת את זה אפילו פעם אחת ממישהו אני אומרת לך שהא בהא תליא, שני הדברים קשורים. <אח> השיגעון הזה של יריב לוין לחסל את בית המשפט, לדעתי נובע מזה שהוא מפחד שיום אחד יהיה כאן מישהו שירצה באמת לגעת בבעיה, וירצה לעשות פה שתי מדינות לשני עמים, ולא ירצה לספח. הוא רוצה לספח, הוא רוצה מדינה אחת, והוא יודע שאם יום אחד הוא יעביר את החוקים של סיפוח, וזאת התוכנית שלו, כן. אחרי החוקים האלה הוא יעבור לסיפוח, אתה תראה, אבל הוא יודע שבית משפט היום לא ייתן לאף חוק סיפוח לעבור. אז קודם צריך להרוג את בית המשפט, ואז צריך לפנות לחוק הסיפוח ולכל החלומות המשיחיים. אני כן. קוראת לזה משכי. עם כל מה שקורה ברחובות, עשרות אלפים יוצאים כל שבוע להפגין, אבל בקואליציה ממשיכים, דוהרים. הם העבירו כמה, כמה חוקים בקריאה הראשונה, לא, לא רק את החלק של הרפורמה של, של יריב לוין. נכון, אבל חכה. חכה החכה למה? חכה. העוצמה של המחאה היא מאוד מאוד גדולה, והיא הולכת ונעשית יותר ויותר גדולה. אני מאמינה... שנגיע למיליון מוחים, למיליון מפגינים. מה יקרה אם יצאו מיליון בני אדם לרחובות? אז יקרה משהו. קודם כל, בצד השני בקואליציה יבינו שזה לא אפשרי. אי אפשר לעסוק בכוח. אי אפשר להכריח אנשים לקבל חוקים שהם לא מוכנים ולא לשבת איתם. כוח גורר כוח. הם פועלים נגדנו בכוח, והם לא יוכלו להמשיך. תגידי, יושב עכשיו האזרח הערבי במדינת ישראל וצופה בחדשות ורואה, כל הזמן מזכירים בימין את ההתנתקות. למה הם קושרים את ההתנתקות במה שקורה עכשיו? למה דווקא עכשיו? כי זה היה השבר הגדול בימין. ההתנתקות היה סכין בלב. והם ציפו בימין שבית המשפט, שפנו אליו, ימנע את ההתנתקות. יגיד שזו החלטה לא חוקית, והוא ימנע, ובית המשפט לא עשו את זה. והיום הם מתנקמים בבית המשפט על זה שהוא שתק בזמן ההתנתקות, ולכן הם מחברים. את חושבת שהשתיקה של בית המשפט בזמנו הייתה נכונה? אני מאלה שמחזיקות מבית המשפט. יש להם את הידע. את ה... גם הידע המשפטי וגם כל מה שקורה מסביב. ואני חושבת שכל ההחלטות שלהם הגדולות, לא כולן, היו להם בוודאי גם החלטות לא נכונות, אבל אני מאמינה שההחלטות שלהם נבעו באמת מרצון טוב ומידע, ולא מרצון לנקמה, ובוודאי לא ממניעים פוליטיים. עכשיו נדבר למה התושבים הערבים, האזרחים הערבים במדינת ישראל, כמעט לא משתתפים. למה לדעתך? לא משתתפים לא, בהפגנות. אני לא יודעת למה שחאדה, אבל באתי הנה כדי לקרוא להם ולומר להם, צאו לרחובות איתנו. אתם אזרחים, נכון, לא תמיד נותנים לכם את הכבוד, לא תמיד אתם מקבלים מה שמגיע לכם. תכף אני אספר לך מקרה שקרה לי עכשיו, ממש ממש עכשיו, כן. שרק מראה בדיוק מה קורה בחברה הערבית. אבל אני רוצה להשלים בסדר. את המשפט. אבל תדעו לכם ש... אם יריב לוין יממש את כל הגזרות הנוראיות האלה, אתם תהיו הראשונים להיפגע. אחרי שיעבירו את כל החוקים הנוראים האלה, אפשר יהיה להחליט שלא נותנים לערבים להגיע לחוף הים, שלא נותנים להם להיכנס לבריכות שחייה, שלא נותנים להם להיכנס לפארקים, ועוד הרבה מאוד דברים. בואו נספר לכם מה היה לי עכשיו. מה היה? אני ביקשתי מונית, אני גרה בהרצליה, התקשרתי לגט טקסי, ואני כן. מספרת את זה עם השמות, כי צריך ללמד לקח. התקשרתי לגט טקסי, וכתבתי, בטעות כתבתי שאני נוסעת לכתובת שלי, כן? בסמד... לבית שלך. לבית שלי. מתקשר אליי נהג כרעש, שזה לא יכול להיות שאני נוסעת מהבית שלי <laughs> לבית שלי. הוא שאל, לאן את נוסעת? אמרתי, לטייבה. ואתה יודע מה הוא השיב לי? אני לטייבה לא נוסע. מה, אני ערבי? שהערבים ייסעו לטייבה. אני חשבתי שאני מתה. ‫-כן. אתה יודע שזה מנוגד קודם כל לחוק. יש חוק שאוסר אפליה במתן שירותים. אי אפשר להגיד דבר כזה. עכשיו את קראת, קלט... כן. אם אני הייתי מתלוננת נגדו, הוא היה מאבד את הפרנסה שלו. Mm -hmm. אני לא רציתי שהוא יאבד את הפרנסה, אבל כמובן שלא שתקתי, כן. כי במקרים כאלה אסור לשתוק. התקשרתי לגייט טקסי, סיפרתי להם, הם בררו. קיבלת מ מענה מהם? קיבלתי מענה יפה, הם בררו, ראו שאני צודקת, אמרו, זה בלתי קביל, לא מקבלים את זה ואנחנו נטפל בזה. דרשתי שאני אדע בדיוק איך הם טיפלו. אבל, <אבל> אתה מבין איפה אנחנו נמצאים? עכשיו, אני אענה לך, אשאל אותך במה שענה לי וג'י קיוף, שהוא יושב ראש המועצה המקומית בעוספיא לשעבר. הוא ישב במקומך לפני שני ימים, לפני שתי לילות. אז הוא אמר ככה, למה שאני אצא להפגין כשחוקקו את חוק הלאום, לא גנץ, לא לפיד, לא, לא באו לעוספיה ולא באו לנצרת ולא באו לרהט להפגין איתי, אז למה שאני עכשיו אפגין איתם? מה אתה עונה לו? אני עונה לו שחבל שהוא לא ראה איך נלחמנו בוועדת החוקה נגד חוק הלאום. חוק הלאום הוא חוק גרוע כמו שהוא יצא. ואסור היה לו להיות כזה. צריך היה להוסיף לידו את המילה שוויון זכויות. ונלחמנו וצעקנו יחד עם אוסמה סעדה ויחד עם מיכל רוזין ועם רויטל רב... סויד. אנחנו היינו רבייה שנלחמנו כמו אריות. נגד החוק הזה. הוא טועה, אנחנו נלחמנו נגד החוק הזה. אנחנו חושבים שהוא חוק גרוע, וברגע שנוכל, אנחנו נתקן אותו, ואנחנו נוסיף את המילה שוויון לא זכויות. יגיד לך למה לא תיקנתם כשהייתם בממשלה, ממשלת השינוי, לפני כמה חודשים? לא הספקנו. לא הספקנו. זאת, זאת, זאת התשובה. אבל טוב, אני עכשיו, כן. אני רוצה לומר לו כן. עוד דבר אחד. שלא יעשה את ההשוואה הזו, mm -hmm. גם אם לא... צעקנו מספיק, וגם אם לא הפגנו, ואני דרך אגב הייתי בכיכר הבימה כשהייתה הפגנה נגד חוק הלאום, אני הייתי שם. <ע> <ע> אז יכול להיות שמי שלא היה לו בסדר, אבל עכשיו אי אפשר לתת לחוקים האלה לעבור. עכשיו אני אשאל אותך, התראיינה כאן גם רים חזן, שהיא פעילה מחדש, מאזור חיפה, והיא אמרה, הייתה אמורה לנאום בהפגנה בחיפה במוצאי שבת לפני כמה ימים. והיא אמרה שביקשו ממנה לקרוא, לקרוא את מה שהיא תקריא בנאום שלה, וחיתתו לה, ולא מצא חן בעיניהם שהיא תזכיר את הכיבוש ואת השלום ואת הסוגיה הפלסטינית. ובסופו של דבר היא נאלצה לבטל את הנאום שלה. מה את אומרת על הנושא הזה? שמענו גם על... מאורוד ג'יוסי, דוקטור אורוד ג'יוסי, שהיה לה נאום צריכה... בתל אביב, משהו אני... כזה שהשאיר אותה אחרונה. שחאדה, כמו שאתה מספר את זה, זה נורא. כן. ואני זה מה מאוד כועסת. מה ששמענו מהר. אבל כמובן שלפני שקובעים דעת, צריך לשמוע גם את הצד השני. Mm -hmm. אני יודעת שהמחאה הזו היא מחאה, בשבילנו זה לחיות או לא מות. זה באמת. עד כדי כך? כן, זה להיות או לא להיות. זהו, זה זה. תראה, אנחנו נולדנו וקיבלנו לפני 74 שנים גם את מדינת ישראל, ולידה קיבלנו את תעודת הזהות שלנו. מגילת העצמאות. ובמגילת העצמאות כתוב במפורש במה אנחנו מאמינים. שמדינת ישראל היא מדינת העם היהודי, ושהיא תקיים שוויון זכויות מלא, ותשמור על חופש מצפון, דת, שפה וחינוך ותרבות. את היית, אז... כן, והם תשלימי. והם עכשיו באים, ולוקחים לנו את תעודת הזהות שלנו, הם לוקחים לנו את האופי שלנו, של המדינה. אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. איך יסתיים הנושא הזה? איך יסתיים כל הסיפור הזה, לדעתך? יסתיים, אם באמת אנחנו נמשיך הלאה להילחם, ולא נחוף ראש, לא נתכופף, ואם יהיו איתנו, גם החברה הערבית תהיה איתנו, וכולם יראו שאנחנו נחושים, ננצח. את היית שרת הבריאות. ויצא... הייתי פה דרך אגב, בתור כן, סרט. כן, אני יודע. ב... התראיינתי אצל בסאם ג'אבר, בתוכנית שלו, נכן. וראיתי את הריאיון. עכשיו אני רוצה לשאול אותך. עשר שנים. כן, רציתי לשאול אותך. יצא לי לקרוא פאנט, שזה האתר ש... של... של קבוצת פאנט, יצא לי לקרוא שמומחים בבריאות מזהירים את הממשלה מהרפורמה על הבריאות של הציבור, בקבלת החלטות של הממשלה לגבי הבריאות. איך את קוראת את זה כשרת בריאות לשעבר? אני קוראת את זה בצורה מאוד ברורה. מה זה קשור בורא? בריאות ציבור לרפורמה במשפטית? מאוד קשור. בריאות זה גם עניין פוליטי. אם אני משקיעה בחברה הערבית, בטייבה או בנצרת, בבית החולים של נצרת או בית חולים משגע, פחות ממה שאני משקיעה בתל השומר ובביילינסון, אז ברור לך שיהיו יותר רופאים בביילינסון, ואני ואתה, אם אנחנו גורמים קרוב לביילינסון, נקבל טיפול הרבה יותר טוב מאשר תושבי נצרת, uh -huh. שאין להם את הכסף ואין להם את הטיפול. כסף זה בריאות, ואם אתה לא נותן אותו דבר, אותם תקציבים, אז אתה יוצר פערים בבריאות. אני אתן לך דוגמה אחת. בחברה הערבית יש בעיה גדולה מאוד של סכרת נכון. והשמנה. נכון. ואפשר לפתור את זה בקלות רבה. אני איך? זוכרת שבזמנו, בשארה בשארת, שהיה מנהל... דוקטור בשארה בשארת, נכון. בן אדם משגע, אם הוא רואה אותי עכשיו, דרישת שלום חמה, אני מתגגעת אליך, <laughs> אם הוא רואה אותי. הוא אמר שכל כך פשוט, במקום... לפקח על הלחם הלבן, תפקחו על הלחם השחור, על הלחם המלא. תעבירו את החברה לאכול במקום לחם לבן, לחם מלא. ותפקחו על הסוכר שאנשים צורכים. ותדאגו לקמפיין נגד עישון. Mm -hmm. זה יגרום לכך שהרבה פחות אנשים בחברה הערבית ימותו. גם מסרטן, גם ממחלות לב, גם ממחלות ריאה וגם מסכרת. שאלה אחרונה, וזה עניין של כסף. לבית קורא שביום שבת, בממוצעי שבת, תהיה ההפגנה הכי גדולה מאז שהתחלתם להפגין. את חושבת שאנשים יענו לקריאה הזאת, יצאו לרחובות בהמוניהם? קודם כל, אנשים יוצאים, אתה רואה את זה. אתם החכה. רוצים להגיע למיליון. אני... אנחנו רוצים להגיע למיליון, ועוד לא הגענו, וזאת לא תהיה ההפגנה הכי גדולה. כי? זאת הכי גדולה עד עכשיו, uh -huh. אבל תהיינה עוד יותר גדולות. כי העם, זאת הפגנה אזרחית שבאה מלמטה, מהגרס רוץ, באה מהשורשים. אנשים יוצאים לבדם, את אחת, יוצאת בכל מוצאי שבת. אני משתדלת, אני mm -hmm. גם נואמת. אני נאמתי mm -hmm. ברמת השרון, והפעם אני אנאם בהרצליה, ואני קוראת לכם לבוא להרצליה. הרצליה היא קרובה אליכם. בואו, תביעו את המחאה, תמנעו את החוקים שעלולים להיות... חוקים פוגעניים בצורה בלתי רגילה נגד החברה הערבית. אני העברית. רוצה להודות לך, יעל גרמן, שרת הבריאות לשעבר, שגריות ישראל בפריז לשעבר. תודה. <applause> <applause> اذا كانت هذه الوزيره السابقه يعيل جيرمان السفيره السابقه المستقيله حديثا من منصبها في من منصبها في في فرنسا في السفاره الاسرائيليه في فرنسا والتي تدعو الجمهور العربي للتظاهر وتقول بان اليوم ستمر هذه القوانين ليلحقها بما بعد ذلك قوانين ضم من اراضي من الضفه الغربيه لاسرائيل المشاهدين